בתחנה בבאר שבע עמד קטר ומספרו 7414 קטר קיטור תשוש קטר קיטור ישן עמד בתחנה והעלה אשן הגיע את לזוז המבקר שרק וגם נתן את הסימן בדגל ירק רק ליבו של הקטר התחיל הזין לפעום והוא מוכן לצאת לעבר הצפון וצ'יו צ'יו צ'ו והקטר נשב וטיק טיק טק הגלגל דפק ואז הפסים זה לזה אמרו 7414 זהו בדרך לצפון הם התקדמו לבד עברו בתחנות אך הקטר שם לא עמד עברו בתוך שדות עברו על פני קשרים ושנוסעים מהר המרחקים קצרים קטר כזה ישן שחור ומלוכלך איך ארבע קרונות עם הנושאים הוא עוד משך עבר הוא כמו סוס כל בורק הוא אימץ לבבו כמעט הוא כבר חשב להתפוצץ הצ'יו צ'יו צ'ו והקטר נשב וטיק טיק טק הגלגל דפג ואז הפסים זה לזה אמרו 7414 זהו כן, גבירותיי ורבותיי, ככה זה כשמזדקנים, קשה לסחוב, זה לא מה שהיה פעם. בקיצור, דור הולך ודור בא, והצעירים נרתמים וסוחבים. ואז איזה דיזל בריא אומר לקטר קיטור, שמע, תפסיק לספר לי סיפורים על המנדט ועל האנגלים, ועל הנסיעות שעשית מביירות ועד קנטרה, זה לא מעניין אף אחד היום. אנחנו 16 הדיזלים הגדולים עושים יותר מ-100 קטרי קיטור. אז זו, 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 הצידה ותן לצאת לדרך. הקטר גם לא חלום.